קובי דוג'אני עם הכדור הזה, האיש שהגיע ממכבי נתניה, אמור לפתם את שחקני החוד, את גבאי ואת אילני וברדה. מאור בוזגלו עם הכדור החופשי, כאשר שני הבלמים של באר שבע, גם סוארס, גם פיוביץ', נכנסים לתוך הרחבה של ארוש. הנה בא הכדור הזה של בוזגלו, וכמעט, אבל זה הולך החוצה. ומגיע לנסר, הוציא את זה לדוד זאדה, עם עוד הכנסת כדור לתוך הרחבה, שלושה שם, וארוש בזינוק נפלא מגיע לכדור, הוא מציל את ביתר. הפעם בוזגלו מגרד את הכדור הזה לדוד זאדה, שמעלה אותו לתוך הרחבה, ארוש עוצר, לא! זה נכנס! 1-0, באר שבע, נסר הוא הכובש, אלישע לוי חוגג שער בכורה בעונה החדשה. זה קורה כאן באצטדיון רמת גן בדקה 19, נסר עם הנגיעה האחרונה וכדור ראשון ברשת של ביתר. אנחנו עם הכדור החופשי הזה לתוך הרחבה, וזה בידיים של ארוש, והפעם זה נשאר בידיים. אין שם נבדל של גל הראל, גבאי רוצה את הכדור, וגבאי מקבל את הכדור הזה, אבל לא מכניע את ארוש. תשמע, הרבה בעיות בהגנה של ביתר, אבל עוד כדור מצוין של גל הראל. גל הראל בינתיים המצטיין בשורות באר שבע. דסה, דקות טובות של ביתר, עם ההגבעה הזו, אג'ידה מגיע, מצליח להדוף. קריאף עם הנגיחה הזו, מולמו, אג'ידה עוצר. אילוז נשאר מאחור, רביבו מכניס כדור מצוין לנחמני עם סוארס, עדיפה של אג'ידה, ועכשיו אג'ידה עם הרגל, והטענות של אנשי ביתר לעבירה על נחמני. הוואד מחזיר לדג'אני, דוד זאדה, עם ההגבעה, ברדה! איזו הצלה של ארוש! ברדה מגיע מצוין לכדור, וארוש בתגובה פנטסטית. עומר נחמני, לצחי אליכן, מול אילוז, עדן נחמני באמצע, והכדור למשקוף! איזו הצלה של אג'ידה! עדן נחמני מגיע, אג'ידה איכשהו מצליח ליצור את המגע. מלול מסובב את הכדור הזה לתוך הרחבה. דסה עם עוד הגבעה, כחילה מפספס, אבל עכשיו! איזה פספוס של הליכן! תומר סוויסה ליד הכדור הזה. זה עבר את הקו! עבר את הקו! עוד טעות של ארוש! 2-0 באר שבע! מה קרה הערב לאריאל ארוש? הוא מגיע לכדור הזה של סוויסה, אבל הכדור עובר את הקו, וזה השני של באר שבע. הנה שריקת הסיום, הפועל באר שבע מנצחת 2-0 את ביתר ירושלים, אלונה ברקת מרוצה ביציע, אפשר להבין אותה, אבל אם צריך לתמצת את הערב הזה, אפשר לומר באר שבע 2, ארוש 0.